שאמר אל פול שקדי, זה ראש ממשלת ישראל. מה זה העניין הזה שאין טייס שמוכן להטיס את זה, באמת? אבל... זה כשלעצמו, זה בסדר, אפשר להטיס אותו. אבל אני שואלת שאלה יותר עקרונית. מה יש לו לעשות עכשיו ברומא? יש פה מדינה שבוערת. אנא, סליחה על השאלה, מי שמח לשאול מה יש לעשות ברומא? באמת. מה העניין הדחוף שיש עכשיו? הוא נוסע לסוף שבוע, הוא לא... תראה, אם היה משהו קריטי דחוף ברומא, הוא נוסע לרומא וחוזר. הוא נשאר שם לסוף שבוע. אז מה הבעיה? שנייה, בסוף שבוע. ושלפיד טס לפריז, אז מה, יצאת נגד הדבר הזה? מה העניין בכלל? לפיד לא היה חושב. מה זה העניין בכלל? אני לא מבין מה... מה זה עניינכם? מה הוא עושה? בסוף שבוע, חופש. מותר לו. במסווה של פגישה מדינית. הכל בסדר, מותר לעשות פגישה ולהישאר לחופש.